כלפי יהודים, מה... אז איזה דבר כן מותר למכור בשמיטה? כמו שראינו שם, מותר למכור מגל. מגל? מגל, אתה הולך לשדה, קוצר קצת ועושה קצת קמח ללחם של הילדים, מגל יד, מגל קציר. זה לא אסור, זה לא אסור. ועגלה וכל כליה. עגלה. יש לנו כאן עגלה, שעליה אפשר להעמיס דברים, והיא לא משמשת רק לעבודה בשדה. היא לא בדיוק... זה לא, כן, זה לא מחשיד בן אדם שילך ויעבוד בשדה. למרות שזו עגלה, אתה זוכר בעמוס, העגלה המלאה לאמיר. כן. היו מעמיסים את העומרים שאמרנו, זו הפועלה הריבית של כמה יגיעות. העומרים, האלומות הקטנות האלה, היו מעמיסים את זה על העגלה, והיא הייתה קדושה מלאה אמיר. העגלה המלאה אמיר. אז זאת העגלה, עגלה מעץ. ויש לנו כאן כלי נוסף מעניין, שהוא בעצם משמש ככלי קיבול למידת יבש. הרי יש לנו נוזלים, ויש לנו גם דברים יבשים. למדוד, למדוד. למדוד. אז אני הולך לשדה, קוצר, מקבל את הגרעינים, טוחן, מקבל קמח. הגודל הזה, זה גודל של שאה. זאת אומרת, שטח שדה שמספק לי קמח בכמות של מה שנכנס לי כאן לתוך הכלי. רגע, זה גודל אמיתי שאומרים שאה? זה שאה. אז נראה כמו 4 קילו? אנחנו הרבה פעמים לומדים משנה ואומרים את המילה שאה ולא יודעים כמה זה. אז הנה, אודי, אני רוצה להבין, נגיד שאני עכשיו חקלאי, ואני רוצה להרגיש מה זה, מה יוצא לי ממקום כזה יחסית גדול שאני חורש אותו בחורף. אחר כך זורע. כן, בדמעה זורעים. זורעים בדמעה. לא יודעים מה יהיה, מה יצא, יצא משהו, לא יצא משהו, לא יצא כלום. ואז אני בא באביב המאוחר, תחילת הקיץ, וקוצר. ואומר, בוא נראה מה יצא. ואחרי שאימרתי את הכל בעגלה, וטחנתי, ואני מכניס, נו, איך אומרים אנשים היום? מה יצא לנו מזה? מה יצא לנו? מה אני אוכל בבית? הנה, זה מה שאני אוכל. בית שאה. שאה. שאה אחת, שזה כנראה ממוצע. ממוצע זה לא הרבה מדי ולא מעט מדי. וזה מה שאני אוכל. לכמה זמן זה יכול להספיק? המשפחה הביאה את השאה הביתה וכמה זמן בערך אוכלים מזה? זה תלוי בגודל המשפחה ותלוי כמה אוכלים. לקחת ולעשות מזה לחם, תלוי כמה אתה משתמש. נגיד, אני מעריך איזה 10-15 לחמים ככה, טובים. כן. משהו כזה. כן. זה צריך עוד, כשרוצים למכור ולהתפרנס, צריך כמה בתי שאה. כן? בוודאי. זה באמת, אני מתחיל להבין מה זה התפילה הזאת לגשם, התפילה הזאת לברכה ביבול. רש"י אומר שלמה סדר זרעים נקרא סדר זרעים? למה הוא נקרא אמונה? כי החקלאי מאמין בחי העולמים וזורע. הוא אומר, אני זורע. זה בעצם מי שזורע, הוא הורס. הוא הורס. מי שזורע, בהתחלה זה נראה אחד שהורס. זורע, זורק לאדמה, מה קורה לגרגיר? מתפרק, מתפורר, נרכב הרי. היי, מצמח משהו. זה כבר האמונה פה, זה התפילה, זה כל ה... החקלאי לוקח סיכון גדול מאוד כשהוא לוקח גרעינים וזורק אותם בחזרה לאדמה. למה? זה בעיקרון גרעינים שהוא קצר בשנה שעברה, אסף אותם אליו הביתה, יכול היה להישאר ולעשות איתם, למלא איתם את השאה, נכון, ולעשות קמח. נכון. אבל הוא חלק מהכמות שהוא קצר בשנה שעברה, שוב מחזיר אל האדמה. מוותר. למה הוא מסתכן? אם לא ירד גשם, בצורת. יבואו ציפורים ויאכלו לו את הגרעינים. או נמלים. יבואו נמלים, ואנחנו מכירים את חורי הנמלים. נמלים יכולות לאסוף את הגרעינים, להכניס את זה בתוך האדמה, לתוך הכינים שלהם. נכון. והוא בעצם מפסיד כאן. זאת אומרת, החקלאי חרד מאוד להצלחת היבולים שלו, כי לאורך הדרך, אתם מבינים ילדים, יכול להיות לא לבוא גשם. יכולים לבוא ציפורים ונמלים, והוא בעצם יכול להפסיד הרבה מהגרעינים שהוא הכניס בחזרה אל האדמה. הוא משקיע השקעה, אבל הוא לא בטוח שהיא תניב יבולים. ולכן כאן הוא מסתכן. לכן האמונה והחרדה שלו, האם יצליחו לי היבולים שזרעתי או לא יצליחו לי. הוא מתפלל, סופר עוד יום ועוד יום ועוד יום, עד שהוא מגיע ביום ה-50 לחג שבועות, והוא יודע אם הוא הצליח לגדל חיטה או לא יצליח לגדל חיטה. כן. אם היה לו את האקלים הנכון, אם היה לו את המזג האוויר הנכון. את הרוחות. את הרוחות המתאימות. אולי נסביר על זה פעם הבאה. אנחנו נדבר על זה. מה זה הרוח הדרומית והצפונית. אנחנו נדבר. בסדר ילדים, אנחנו ניפגש בעוד קטע של חקלאות. שיוסיף לנו עוד הבנה קצת. ואז בינתיים ניפרד. להתראות בינתיים. להתראות. תודה רבה.